שלום, שמי אליהו, אני אב לתשעה ילדים, ולפני שנה וחצי גילו לי את המחלה. יהיה שליח טוב לעזור לי, בעזרת השם, ולי ברכה בשמי ובשם כל המשפחה שלי, שהשם יברך אותם ויזכה אותם, שאף פעם לא יהיו נזקקים, יהיו אלו מהנותנים, ושגם אני אברך את עצמי יחד איתכם, שאני אזכה להיבנות מזה ולהיות חורים מהנותנים ולא מהנצרכים. Amen.